ססי גז, בוקר טוב, מה נשמע? בוקר אור, תודה, יופי. מה קורה פה אצלנו? מתחדש המשפט היום? תעדכן אותנו. כן, היום יש חדש המשפט, אבל תראה, אני אגיד לך משפט שאני לא יודע אם אתה רוצה לדעת לשמוע אותו או לא, אבל נדמה לי המסע לקראת עסקת טיעון התחיל, ואני חושב שכשהרכבת הזאת נוסעת, יהיה קשה לחזור בה מהעסקה. נדמה לי שכשהוויכוח הוא רק אם יש קלון או אין קלון, זה נתון שאפשר יהיה באיזשהו שלב לסגור את הסיפור הזה בעסקת טיעון, הסדר טיעון כלשהו. ואני אגיד לך גם, אני רואה גם את התנהגות הצדדים. אני רואה קודם כל התנהגותו של ראש הממשלה לשעבר בטלפון שהוא צלצל בניגוד למה שאמסלם אמר, הוא צלצל לבייניש. זאת התנהגות של אדם שרוצה לא להתחיל עם המערכת כרגע. אומר, אני כרגע נמצא בהליך מסוים. אני גם רואה את התגובות של הפרקליטות, אני גם רואה ש... כן, אבל יכול להיות שזה מהלך טקטי ולא אסטרטגי, אתה יודע. אתה אומר שכל פרשת פגסוס עוד יותר החליש את התיאבון שלהם ללכת עד הסוף? אני חושב שזה החליש את כל הצדדים. גם את ה... תראה, פרשת פגסוס, אנחנו עוד לא יודעים מה יצא מהפרשה הזאת. הפער עצום בין מה שפורסם, אני לא זוכר, פער כל כך גדול בין פרסום לבין מציאות או לא מציאות מדומה, לא יודע איך תקרא לזה, כי אנחנו, אין לנו נתונים. אלה מפרסמים, כלכליסט, עיתון, שמאחריו יש בכל זאת עיתון רציני, מפרסם נתונים גדולים של הקלטות והאזנות, והנה, ובסוף מסתבר שהקליטו אדם אחד יותר מהרגיל ושני ניסיונות שלא צלחו. עכשיו אתה שואל את עצמך את השאלה מאוד פשוטה, למה התגובה של העיתון היא תגובה כל כך חלשה? נבדוק את עצמנו. אני חשבתי שבדקתם את עצמכם לפני הפרסום. טוב, אנחנו עוד לא יודעים מה שם השורה התחתונה. אבל אני חושב שעצם, אתה יודע, אנחנו לפעמים ממעיטים במה שיש, כאילו אומרים זה לא וזה לא, אוקיי. אני חושב שהפרסום הזה היה חשוב מאוד. אני אומר לך את זה כסניגור שראה אלפי תיקים בחייו. אני התפלאתי שיש בכלל את המכשיר הזה למשטרה, ויותר התפלאתי שעושים את זה בתיק של שוחד. חשבתי שהמכשיר הזה נמצא רק בידי השב"כ, כלומר השב"כ והמוסד, ועושים את זה רק בתיקי מחבלים. ואם נותנים את זה למשטרה, שעשו את זה נגד ראשי פשיעה ונגד פשיעה חמורה מאוד, ולא נגד תיקים של סברון לבן, כי צריך להבין מה זה המכשיר הזה. המכשיר הזה שואב את כל כולך, ואם אתה רוצה לחיות בבית האח הגדול, הרי בוא נגיד שרון סגל, אפשר לעשות היום לפשור את כל הפשע, שישימו לך מצלמה בכל בית בתוך חדר השינה שלך, שאני לא יודע אם אתה רוצה לחיות במדינה כזאת. ברור. אפשר להוריד, אז לכן, אני לא הסתפקתי בבדיקה. אני אומר לך, אני מודה ומתוודה, אני רוצה לגוף אובייקטיבי שיבדוק ויודיע לי את התוצאה. אני די לא כל כך מאמין בתוצאות האלה, וגם בתוצאה עצמה, אם תשימי לב, יש פער בין מה שהפרקליטות הודיעה לבין הצוות שבדק. הצוות שבדק אמר לא היה שום חריגה. כן. והפרקליטות הודיעו שלגבי... עכשיו יש דיווח שארבע קצינות משטרה ושוטר התייצרו בבית המשפט עם מזוודה, ובה חומרים שהובקו מהטלפון של פילבר. הסנגור ז'אק חן, לא קיבלנו מהפרקליטות חומרי חקירה נוספים, בתעודת החיסיון המקורית יש שלושה מסמכים רלוונטיים. זה נזכור שבית משפט אמר להם, בית משפט בפעם האחרונה, עוד לפני שהשופט חלה בקורונה, אחד מהם, הודיע וכתב בצו, התייצבו עם חומר חקירה. כלומר, אני מניח שהשופטים היום ירצו או לתת צו, לתת את החומר להגנה, ויותר נכון יהיה שקודם השופטים יגידו, אנחנו נראה את זה ואנחנו נחליט. מה שאלת הרלוונטיות, אבל היום יהיו דיון קשה. אני רוצה לשמוע הסערה של הפרקליטות, שתאמר מה קרה, מתי משתמשים במכשיר הזה. אני בעיניי, תיקו של ראש הממשלה לשעבר, ביבי נתניהו, הוא תיק דוגמה לאיך מנהלים תיק במדינת ישראל. כלומר, פעם ראשונה אתם רואים את זה כאזרחים, איך הפרקליטות מתנהגת, כמה דברים מסתירים. בואו נזכיר לך שלפני הסיפור הזה, היו הרבה פאנצ'רים אחרים יותר גדולים. היה פאנצ'ר של אישור או לא אישור של יועץ משפטי. ואחרי זה היו חומרים שהוסתרו מהסניגוריה. היו עדים שבכלל לא נחקרו. היו תרגילים מאוד מכוערים שעשו נגד עד המדינה ניר חפץ. אתה יודע, התרגילים האלה למשל, פתאום מסתבר שמשטרת ישראל פוגעת בחקירה בדברים שעשו להם נגוע. אז יש, אני כסניגור,
שמח שיום אחד הם יתקנו דרכם. איך הם יתקנו דרכם? אם המשטרה בודקת את עצמה, ועכשיו אנחנו צריכים להאמין. לא יודע מה יגידו השופטים, זה נורא מעניין באמת, תשמע, כי ז'ק חן טוען את זה. אני חושב שהשופטים היום ישאלו שאלות נוקבות, הם צריכים לשאול שאלות. הם צריכים להגיד, רגע, אני רוצה להבין. אתם מודים שחדרתם לשלומו פילבר לטלפון בצורה בלתי חוקית. הנה, אומר, רגע, שנייה, תן לי להקריא. אנחנו שנה אחרי הדיון ההוכחות בתיק שהחל בחמישה לאפריל, ורק היום מגלה התביעה מידע חדש. שימוש בצווי בית משפט על מנת לעשות שימוש ברוגלה בעניינו של עד מדינה מרכזי. בגלל זה אמרתי לך שרק זה בפני עצמו. לא, זה טוען ז'ק חן, הסנגור, הוא אומר, מה הולך פה? עכשיו, אין דבר כזה צו שמאפשר רוגלה. אין דבר, לא קיים דבר כזה. צריך להבין, מדובר פה במעשה חמור מאין כמוהו. אני כמוך בדעה, אני חושב שהמעשה הוא מאוד מאוד חמור, ואני חושב ששופטי ישראל לדעתי לא ידעו על מה הם חותמים, כי שופט שאל שאלות רק על סוג החומר שאתם רוצים, לא איך עושים את זה, כי הוא חשב שהם עושים את זה רגיל חוקי, לא חשב שעושים את זה ברוגלה. ואם אני שופט בישראל היום, שאלה היא מה אני רוצה לבדוק, אם אני רוצה רק לבדוק את תיקו של ראש ממשלה ולצמצם בשטח הזה, או אני רוצה לדעת איך המשטרה מנהגת בכל התיקים. ופה יש שאלות קשות, האם באמת פעם שונה אתם עושים את זה? ממתי אתם עושים את זה? בכמה תיקים עשיתם את זה? מה כמה שעב? איך יכול להיות שדווקא בתיק היום שמעון פילבר עשיתם את זה, ואני בניר חפץ לא עשיתם את זה? איך ידעתם על החומר, בניר חפץ, על הדברים הסודיים שעשו לפחזם אותם, אם לא חדרתם לתוכנה הזאת? והשאלה, שאלת השאלות, תהיה, האם כשהוצאתם את החומר הזה, מה המטרה אם לא עושים את זה שימוש? מה יכולות להיות עכשיו ההחלטות שלהם? כלומר, מה האופציות? אתה סנגור כל כך ותיק. האופציות יכולות להיות ככה. זה מאוד תלוי. הם לדעתי ירצו לבדוק את טיב החומר. יש הבדל מאוד גדול, אם באמת הם יתרשמו, שהחומר הזה לא עבר מהמחלקה שהוציאה את זה למחלקה שחקרה, לחוקרים. אז אין לזה, לא יהיה לזה הרבה ערך. יהיה רק נו למשטרה, למה אתם עושים דברים לא חוקרים. לא, אבל מה, על סמך בדיקת המשטרה? עכשיו זה מבחן גדול, רגע, זה מבחן גדול לרצינות. שאלת שאלה, שרון, תן לי, אני אסביר לך. הם יגידו, תחקירו את העדים, הם יגידו, אוקיי, זה הנתונים, הפרקליטות מציגה את זה ככה, אנחנו תעידו את העדים שעשו את זה, תחקירו אותם. את השאלות, כמו כל עד, אתם הרי לא רוצים שבית משפט יהפוך לוועדת חקירה. אנחנו גם לא כל כך צריכים להתעניין בכל מה שקורה במדינה. אותנו מעניין העד הזה, תביאו את העדים שיוציאו את החומר, ותחקירו אותם, כמו כל תיק, תחקירו אותם חקירה נגדית. מי יבקש את זה? אותם. הבית משפט, זה מה שצריכה להיות החלטה היום. שאם יש ספק, אם השתמשו בחומר או לא, מה, אין שום אקט של ענישה כלפי שימוש ברוגלה נגד פילבר? מה, יעלו אותו להעיד כרגיל? זה לא תפקיד של בית המשפט עכשיו להעניש. אז רגע, מה, פילבר יעלה להעיד, אתה חושב, אחרי כל מה שהתגלה? אני חושב שאם אני, לו אני שופט בתיק הזה, אני קודם כל שומע את העדים ששאבו את החומר, לדעת מה הם עשו, ולאחר מכן אני מעלה את פילבר. כי זו שאלה מהותית שבית משפט צריך לדעת, האם עשו בחשום משים בחומרים האלה או לא? ואם עשו? ולכן, מה שאני חושב היום שיקרה... ואם עשו? אז אמרתי לך, אם עשו בחקירה, שאלה היא עד כמה זה שימש. לא בחקירה, מספיק שגילו משהו אישי פרטי בטלפון של מאן דהוא, והלכו לעד מספר 2, והפעילו עליו לחץ כתוצאה... זה יכול לפגוע במיומנות העד, אם העד, תראו. אני רוצה להגיד עוד משהו שאנשים יבינו את ה... את ה... מה יהיה ההליך בבית המשפט. רגע, אבל אתה מבין באיזה מגרש אנחנו, עצם זה... כשפילבר יעיד, אם הוא יעיד על זה שהוא הפך לעד מדינה בגלל שהם הציגו לו אינפורמציה אסורה, מאוד יכול להיות שהעדות שלו תיפסל לגמרי, או שמשתלה יהיה אפס. והשאלה היא רק מה פילבר יגיד. אנחנו לא בודקים במשפט פלילי רק את ההתנהגות הפסולה של המשטרה. אנחנו בודקים האם עדותו של פילבר אמינה או לא אמינה. אם היא אמינה... אם הוא העיד מרצון טוב וחופשי, או העיד בגלל שלחצו אותו ברמות שאסור היה ללחוץ אותו, אלה השאלות שבית משפט נשאל. ולכן היום יהיה דיון, מהו החומר, תבואו לנו לראות אותו, מי, האם זה השפיע, לא השפיע על החקירה. ולאחר מכן תעידו את העד, ואני חושב שבית משפט יבוא ויגידו להם, תחקירו את כל העדים שאתם חושבים שעשו דברים לא חוקיים, ואנחנו נותן לכם החלטות לפני פילבר. מה יש לי...
למה יש לי תחושה שכל מי שמדבר איתי הבוקר עושה ספורט תוך כדי? תגיד, אתה על הליכון? גם ברדוגו, אתה פתאום... אתה מה זה צודק? אתה מה זה צודק? קצב הלב שלכם עולה, והדופק עולה, ואתם בקושי נושמים, וכואב לי הלב, אני אומר, אני מזמין את שנייה פרמדיק, חבר'ה. לא, זה שאתה שומע את זה בשידור, זה רע מאוד, זה מפריע לשידור. לא, אני בהליכה. אתה בהליכה? טוב, אז אני כאילו... אני בבית משפט. במקום אוזניות, כאילו מוזיקה זה אני המוזיקה שלך, אני גורם לך להזיז את האיברים. טוב, יפה. אתה בהתנהגות של המשטרה ובהפרקליטות, זורמים לי לפעימות לב. הבנתי אותך, בצדק, תשמע, זה לא צחוק בכלל. לא, אני לא, מעבר לחיוכים, אני לא אוהב את ה... אני לא חושב שהתיק הזה מוסיף, באמת, מוסיף כבוד לאף אחד. אני חושב שהתיק הזה הוא מטיל קלון, לפני בכלל שהוא התחיל, על המשטרה, על ההתנהגות. זה הקלון האמיתי, זה לא חשוב איך זה ייגמר. אני לא אוהב את כל מה שנעשה בתיק הזה. אני חשבתי לתומי, בשביל למעלה מ-20 חוקרים, 20 פרקליטים, סליחה, הרבה חוקרים. מה הרבה חוקרים? סליחה, כל להב. כל להב. בעדות. שיתקתם את המחלקה שלמה להב. יום אחד יבדקו כמה פשע יש ברחובות בגלל שהמשטרה שותקה בתיקים גדולים כאלה. נכון. ואתם כל יומיים פנצ'ר שאוכלים מתחילים, בתיק הכי חשוב במדינת ישראל, תיק שחצי מהעם... חולק על עצם הגשתו. תעשו שום לא, עדיין. זה לא פאנצ'ר, זו רעידת אדמה. סליחה, אי אפשר להעמיד כן, בזה. כן, נכון, אני... תראה, קח לך כל שם, רעידת אדמה, צונמי, יום כיפור. אתה יודע, יש לנו הרבה ביטויים בשפה העברית. כן. אבל השאלה היא, איך קרה שכזה סיפור? לא ישבתם, הכנתם שיעורי בית, כל הפרקליטים. איך לא שיחקתם בסניגור תובע? מה הסניגורים התענו? בוודאי שעשיתם את זה, אבל איפה את פעלת בשגיאות האלה? שגיאה אחרי שגיאה, וכל שגיאה אני רוצה להגיד... ככה זה כשמסמנים מטרה מראש. לאי אמון במדינה, בשלטון החוק, וזה הדבר הכי מפריע לי. אנחנו חיים בתקופה קשה מאוד. ברוך השם. כמעט אף אחד לא מאמין למשטרה. הכל בסדר, בסדר, הכל בסדר. ישועת השם כערף עין, תפסיקו לדכא את עם ישראל היושב בציון. אנחנו לא מדכאים, אני מדכא את עם ישראל. חלמנו להיות כאן, מי היה מאמין שככה נוכל לעלות לאוטו ולנסוע לירושלים, לעיר הקודש, לבירה שלנו? מה יש לכם? תראו מה קורה בעולם, תראו ברוך השם. אתה מדבר איתי, אני האיש הכי אופטימי בעולם, התחלנו לשיחה באופטימיות, אני לא אותה. אנחנו חיים במדינה הכי יפה. חודש טוב, עוד מעט, עד הרבה, פורים. אני עושה הליכה בחוץ בסוף פברואר, בכל אירופה אתה לא יכול לנשום אוויר בחוץ מהקור, רק תראה את התמונות במלחמה. ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וססון. ושמחת בחגיך ובכל השנה. יאללה ססי גז, מבחירה פרקליטים בישראל, יום טוב, המשך אימונאים, פרסומות, מיד נשוב עם שיר קצת יותר... לא, זה היה מוצלח, אבל יותר מקצועי. מיד נשוב לשרון גל.